הקיץ בעיצומו, כולנו חשופים לשמש. בארצנו החמה זה קורה כ8 חודשים בשנה, לא רק יולי-אוגוסט. אנשים חושבים שהשמש מסוכנת כי היא גורמת לכוויות, אבל זה הרבה מעבר לזה. זה סיכון לגידולי עור, חלקם סרטניים, זה הזדקנות מוקדמת של העור, זו הפיגמנטציה שמעצבנת את כולנו. אז איך אפשר למזער את הנזקים הללו בצורה הכי פשוטה וידידותית? בדיוק בשביל זה קרן השמש הפרטית והמדעית שלנו, רונית שגב, מנכ"לית ביופור, בפינה שלנו מדעור. ברוכה הבאה, ברוכה השבה, התגעגענו. גם אני. אז באמת, זה עד כדי כך פשוט וידידותי למזער נזקים? צריך לעשות את זה ידידותי, ואפילו חשוב לעשות את זה ידידותי, כי בוא נחשוב, קרם ההגנה הכי יעיל, אם הוא יהיה לנו כבד ושומני ומשאיר מעטה לבן, לא נאהב לשים אותו. לא. ואם הנחיות הזהירות יהיו כאלה שקשה לעמוד בהם, אז אנחנו נרים ידיים ונוותר. אז באמת צריך למצוא את שביל הזהב בין לא לוותר על חיים טובים ועל זיו השמש, לבין כן לשמור על עצמנו. אז צריכים לעשות את זה ידידותי. בואו נדבר על קצת ידידותי. לדוגמה, יש היום בשוק מקדמי הגנה עם מרקמים מאוד כיפים וקלים. נכון. צריך פשוט לחפש ולמצוא, נכון. שהם נספגים יפה וגם משאירים מרקם מת. אז בואו נבחר לנו אחד כזה. ובו, אם אנחנו כבר בוחרים, שיהיו בו גם מקדמים בשיטה הפיזיקלית וגם הכימית, כן? הסבר קטן, הפיזיקלי פוגש את האור והמרכיב מחזיר, כימי נבלע. אז יש יתרונות ודברים טובים בשניהם, בואו נבחר מקדם שמכיל את שניהם. יש אנשים שיש להם נטייה לפיגמנטציה, ממש נוטים לפיגמנטציה בחשיפות קצרות, אז כדאי להם להשתמש במדכאי מלנין, או יותר נכון להגיד מאזני מלנין, כי לא מדכאים את הייצור, הוא עדיין מיוצר, אבל לא בהגזמה, אנחנו פה מונעים, אנחנו מפחיתים אותו. אז זאת המלצה, לשלב נוגדי חמצון ונוגדי דלקת בשגרת הטיפוח שלנו. נוגדי חמצון מאוד חשובים, כי השמש מפזרת רדיקלים חופשיים בעור, תהליכי דלקת גם כן עושים רדיקלים חופשיים, וכמובן לשמור על השעות שאנחנו מכירים עד 10, להשתדל, ומ-4, ולא בשעות היותר, שהשמש יותר קופחת בהן. אני חייבת לדעת מה יש לך פה על השולחן. אז יופי, אז בואו נדבר על זה. תראו, קוקו דמי מקאפ, אני רוצה רגע לשים את זה במקום דמי מקאפ זה לא רק משהו שעושה לנו גוון יותר יפה ואחיד. יש מרכיב במקדמים עם הדמי מקאפ שקוראים לו איירון אוקסיד, צנוע וחמוד וחשוב, כי הוא מגן עלינו מקרינת האור הנראה. אתם יודעים, UV זה מתחת ל-400 ננומטר, העין לא רואה, מסוכן, מסרטן, כוויות. האור הנראה, אנחנו רואים אותו כצבעים, לא מסרטן וכוויות, אבל כן מזקין את האור, כן פיגמנטציה, כן דלקות, כן התרחבות כלי דם. והאיירון אוקסיד מגן עלינו מהאור הנראה, והוא נמצא רק במקדם עם הגוון. אוקיי? עכשיו, יש היום בשוק הרבה מקדמים עם גוון, שהם בגוון טבעי ולא גוון ביבי או דמי מקאפ. לדוגמה, את רוצה עלייך, בואי קודם כל נראה את מה שאנחנו קוראים לו דמי מקאפ. תראו כמה הוא באמת כהה, ובאמת אנשים יכולים לראות מאופרים, ולא פלא שהגברים פחות רוצים את זה. עכשיו, לפני שאת מורחת, אז בואי רגע נראה למצלמה את שני הגוונים. אחד ליד השני, לא למרוח, וזה למשל גוון טבעי. שימו לב להבדלים. אתם רואים, אופה. אז הגוון הטבעי הוא כמו הפנים שלנו. וכשאנחנו מורחים אותו, אנחנו לא נראה מאופרים. זה מתאים לגברים? זה בעצם? שזה מתאים לגברים, ובוא ככה כגבר ללא גבר, אתה רוצה טבעי, מקדם הגנה לבן שאתם מעדיפים אותו, הוא לא טבעי. ראית אדם לבן? כמו סיד? לא. אנחנו רואים אנשים עם צבע, כמו שלי ושלך. אז המקדם הטבעי הוא יותר מתאים גם לגברים. הבנתי. לא רואים כלום, את האמת. טוב, כי הוא נספג. זה נטמע באור והופך לחלק ממך, אתה לא נראה מאופר. זה הרעיון, אתה לא נראה מעושה. זה נכון שאנשים שהם כאור מוגנים יותר מהשמש מאשר אנשים שהם בהירי אור? מצד אחד נכון, עם 24 שעות, לא שאנחנו בשמש 24 שעות, אבל מוגנים, זה לא נשטף להם המקדם הטבעי הזה שיש להם. באמת, כהי האור גם מזדקנים יותר לאט מבחינת סימני הזדקנות האור, בגלל שיש להם את המקדם הגנה הטבעי, אבל לכל מטבע יש שני צדדים. ברור. הצד השני, שרואים אצלה מחסור בוויטמין D. כשאנחנו נחשפים לשמש, אז האור נחשף ומייצר ויטמין D, ואצל קיים יש פחות ויטמין D, זה מתבטא בחלק מתפקודי הגוף, וגם קצת בביולוגיה של האור. האור שלהם יותר נוטה לדלקות, יותר פגיע למזהמים ולדלקות. אז הרעיון הוא לשמור על שביל הזהב, ובאמת למצוא דרך להיחשף בטוח ובריא, וגם בכיף, שמש זה שמחה. נכון, ברור. ולשמור על האור.
רונית שגב, בזכות המדעור אנחנו לומדים איך להתמודד עם בעיות ופגיעות באור. תודה רבה שבאת. בכיף. רבה.